תכף ניסע עד הסוף ונחפש את הנהר לחזור חזרה. אנחנו נמצאים כרגע בסבין. תראי איזה בית, זה. זה ממש בית מהמון שנים. ראית את זה, אברהם? כן, אבל זה לא שלנו. כן, לא, ברור, אבל תסתכל על זה רגע. אולי זה הדודה? הבית של הדודה? לא. תנסה רגע להסתכל אבל רק על הבית. הבית של דודה לא גרה על ידינו. היא גרה, כמו שעוברים את הנהר... תראה, זה ממש בית, וואו. שעזבו אותו. לא, זה לא... זה צריכים... זה הגג של גג של קש. וזה על הרחוב הראשי, אז מסתדר גם משהו אומר. הירה שאבא שלי נולד. מה זה פה? הנה, זה צימר כזה. הדודה גרה, כמו שנכנסים, והיה... הנה הגשר. והיה כמו ש... הנה הגשר. בוא נראה את הגשר. זה הגשר. הנה. זה הגשר. היה, זה יבש. הנה. רואים שהיה. פה, נתייבש. נער, יבש. אחרי הגשר לא היה כלום. בסדר, היום הכל השתנה, אבל יש פה... זה הגשר. זה היה נער, רואים. נחזור. יש פה בן אדם. תכף נחזור. כן, בכיף. יש לך איזה מישהו שאתה יכול, שאתה חושב שאתה יכול לדעת? היה לכם איזה שכנים, איזה... לא, איזה משפחה שאתה זוכר את השם? לא, של פולנים לא. אני כמו ש... תראו איזה בית ישן, וזה הבית. מתנדב, צילמת? זה הבית. כתוב פה, שהוא אגר. ברזקה, בוא תראה, בוא תראה. אני צלטתי שלנו, הלאה היה שטח ריק. שום דבר לא היה, אני זוכר... יכול להיות גם במלחמה. אני זוכר שהתחילה המלחמה, היינו שומעים מטוסים, אני ואבא היינו רצים פה, היה שטח ריק, הכל מסתתרים בשדה ככה, משכבים. היה לכם דשא? מה היה פה? היה אדמה עם חול כאילו מאחורי הבית? לא היה שום דבר פה, עשינו, גידלנו ירקות. ומה, ומכרתם אותם? לא, בשבילנו. בשבילכם. משק אוטרקי. פעם קראו לזה. צלמי אותו פה על הבית. הכל אני צילמתי. אני עושה וידאו. בואי נצלם אותך על הבית, אבל לא זוכר אף שם של מישהו בגיל 5, מה נזכור. זה. לא היה לנו שום קשרים עם פה, עם גויים. אבל אתם, היה לכם חנות, מכרתם. לא, כן, בעיקר באים... אתה היית בטח בגן, היה לך פה כל מיני ילדים ששיחקת איתם, לא? לא. עבודה שלי הייתה פה, על יד הפוסטלוניק, היה תחנת אוטובוס, שבא אוטובוס פעמיים ביום. כן. הוא היה עובר, אני הייתי רץ, התפוסטלוניק היה תחנה, והוא היה עומד איזה חצי שעה לפני שהיה נוסע לכם. ואני הייתי מתפלם עם האוטובוס, אנשים, איך הם נוסעים ואני לא יכול לנסוע. לא נתנו לכם לנסוע? לי היה כסף. לא היה כסף? בסדר, בסדר. אבל אבא שלך עבד והיה חנות וזה, לא היה לו... זה לא היה מספיק, אמא לא עובדה. אמא מי אמא, בסדר. לא, החשמל לא היה. בואו ניכנס לבית ספר. אבל לא היה אז ילדים בזה, אתה לא יכול לזכור, אה? לא. לא היה ילדים ששיחקת איתם, ילדים יותר גדולים? לא, אני שיחקתי. בגלל שהייתם יהודים, כאילו לא היה... פחדתם כאילו, או ש... לא, בגלל, לא התחברתי עם זה.
זה, אני רק שהייתי בחדר. לא היה בית ספר, לא ידענו, היה... עדיין קיים ופעיל כבית ספר. רגע. אחריך היה זורק את זה. אלוהים מעריך אותך, הוא זרק את הקריאה שתלמד. זה היה שיטה. היא 50 שנה פה. אולי המשפחה שלה מכירה את ה... כן, היא נולדה פה בטח. היא תמיד, נו כן. לא, היא נראית יותר מקצת אותנו.